פרשת השבוע מתחילה בברכות שהקדוש ברוך הוא מברך את אברהם אבינו והקדוש ברוך הוא אומר לו, והיה ברכה. מה פירוש והיה ברכה? אומר רש"י על פי חז"ל שהקדוש ברוך הוא נתן לאברהם אבינו כוח לברך. כשאברהם אבינו מברך, הברכה מתקיימת. קיבל כוח מיוחד מהקדוש ברוך הוא. בהמשך, בפרשת חיי שרה, לפני פטירתו של אברהם אבינו, כתוב בפסוק, וייתן אברהם את כל אשר לו ליצחק. שוב, פה אומר רש"י על פי חז"ל, מה זה כל אשר לו? הוא נתן לו את הברכה, את כוח הברכה. כמו שאברהם אבינו כשהוא היה מברך הברכה הייתה מתקד... מתקיימת, כך יצחק קיבל מאברהם את הכוח לברך. הברכות שלו היו מתקיימות. רואים פה שהכוח לברך זה דבר חשוב מאוד. וייתן אברהם את כל אשר לו ליצחק. לא כסף, לא זהב, לא עושר שהיה לו לאברהם אבינו. מה נקרא כל אשר לו? הכוח לברך. כמה זה חשוב שאדם יכול לברך והברכה שלו מתקיימת. באמת, שמעתי פעם מאבי מורי שכוח הברכה צריך לבוא קודם כל מכל הלב. יש הרי עניין לפי רבנו הארי בליל שבת שההורים יברכו את הילדים. הארי הקדוש היה הולך ברגל למרחק גדול כדי לנשק את היד של אימא שלו ולקבל ממנה ברכה. כמה זה חשוב על פי הארי שהבנים והבנות כולם ינשקו את היד של אבא ואימא ויברכו אותם ההורים. למה זה כל כך חשוב? העניין הוא, האבא והאימא אוהבים את הילדים מאוד מאוד. אין אהבה יותר מאשר אבא ואימא אל הילדים. לפי דברי הגמרא במסכת סנהדרין, אבא ואימא אוהבים את הילדים יותר ממה שהילדים אוהבים את אבא ואימא. אין יותר מהאהבה של אבא ואימא. לכן הברכה של אבא ואימא היא ברכה מכל הלב. היא חשובה מאוד מאוד. לכן יש עניין גדול לקבל ברכה מההורים. ואמר לי עוד אבי מורי, זכר צדיק וקדוש לברכה, שלאור זאת, כל אדם שמברך, צריך לברך מכל הלב. אם אדם רוצה שיש איזה סיכוי מסוים, שהקדוש ברוך הוא ישמע את הברכות שלו, והברכות שלו יתקיימו, הוא צריך לברך מכל הלב. הוא אמר לי, אבא שלי, שהוא עצמו, כשאנשים היו באים ומספרים לו שהם חולים או שיש להם איזה צרה אחרת, הוא היה כואב לו עליהם. הוא היה משתדל להרגיש את הצער שלהם. ואז כשהוא מרגיש את הצער שלהם, הוא מברך מכל הלב, ואז הברכות מתקיימות. וזה ראוי לכל אחד מאיתנו, גם אם אנחנו לא תלמידי חכמים גדולי תורה, שכמובן תלמיד חכם וגדול בתורה, לברכה שלו יש ערך גדול כי הוא עובד השם, יש בו הרבה קדושה. אבל גם כל אדם שמברך, אם הוא עושה את זה מכל הלב, ממש מכל הלב, הלב שלו זועק לפני הקדוש ברוך הוא, יש סיכוי שהתפילה שלו תתקבל. ולכן כל אחד ואחד מאיתנו בימים הללו, שאנחנו עוברים ימים מאוד קשים, כל אחד מאיתנו צריך להרגיש את הכאב של המשפחות האומללות, את הכאב ואת החרדה שיש אצל כולנו על החיילים שלנו ועל כל כלל ישראל שנמצאים בצרה ובמצוקה ולכן נתפלל אל הקדוש ברוך הוא מכל הלב ונברך את כלל ישראל והברכה שלנו תתקבל בעזרת השם לפני הקדוש ברוך הוא, אמן כן יהי רצון.